זה הפחד. הפחד בגלל הפוביות ובגלל שלילד יהיו חיים יותר קשים. מצד שני, ככל שהילד גדל, הילדה גדלה, אתה מבין שזה הם, זה לא עניין של בחירה. זה הם, והתפקיד שלך כהורה זה לעזור לו להתגונן, לעזור לו ללמוד לחיות עם זה ולהתחזק, ושזה פחות משנה מה אנשים חושבים. שלום. שלום אירן. מה שלומך? בסדר גמור, תודה. מגיע לנו עם כל החומי בחוץ. כן, כן, לא קר. רגע, לפני שנתחיל לדבר, בואי נספר לצופים וגם קצת לי, פרטים יבשים, מי את, בת כמה, מאיפה, בשמחה, מה עושה בחיים? בשמחה. אני עתליה דורון. אוקיי. שלמה, בעלי ואני גידלנו 8 ילדים. יפה מאוד. 4 ביולוגים ו4 באומנה. וואו. שלמעשה ילדי האומנה, ההורים שלי גידלו אותם מגיל אפס, ואז שהם נפטרו, ירשנו. שזה סיפור בפני עצמו. זה סיפור בפני עצמו. גדלו בבית, 8 ילדים, ביחד, בכיף גדול. אז קייטנה כל קיץ. בכיף גדול. והיום כל שישי זה חג. וואו, מדהים, מדהים. ומה את עושה בחיים? אני עובדת בחברת עידר. אוקיי. מזכירה. אוקיי. ספרי קצת ככה, אנחנו בסיפור הגאווה שלי, תוכנית שעוסקת בהסברה, להטבקית. איפה בעצם הקהילה פוגשת אותך? אז אני בגאווה גידלתי, היום הם כבר... אימא זה תמיד אימא. כן, היום אבל הם כבר אנשים בזכות עצמם. כן, כן. יש לי את בן דורון, שהוא גיי וחי בתל אביב, עובד בוועד למלחמה באיידס. מדהים. גאווה של המשפחה. והגר, שהגר היא טרנסג'נדרית. וואו. כן. מדהים. אז מתוך 8 ילדים קטנה, יש לכם כן. שניים שהם ממש נכון. בתוך הקהילה. והם שניים מהביולוגים. אוקיי, אוקיי. ומה זה בעצם אומר להיות אימא לילדים גאים? ככה, משפט כללי. לתת כוחות. כל הזמן לתת כוחות. לתת, ללמד אותם שהחיים הם זרימה והומור, ולא לקחת יותר מדי ברצינות. את כזו, את תמיד חייכנית. אני תמיד כזאת. דיברנו על זה קצת לפני. כן, כן. אני כזאת, וככה הילדים גדלו. ככה גם אפשר לגדל 8 ילדים, הרבה הומור, הרבה זרימה, הרבה צחוקים, כן, כן. מאיזה גיל בעצם שלהם, של הילדים? בן כמה הם היום? בן כמה? בן בן 32. והגר? והגר בת 24. ומתי בעצם התהליך שלכם כהורים התחיל? מתי ידעתם, לפני שהם דיברו? כן. כן. מתי ראיתם סימנים כלשהם, או כן. אימא מרגישה, אז מתי... בוודאי, אימא ואצלנו במקרה שלנו גם אבא. כן. התחיל בגיל מאוד צעיר, אני חושבת שמגיל שנתיים הגר הסתובבה עם סמרטוטים על הראש, שזה השיער שלה. שנתיים? כן, אני וואו. חושבת שמגיל 3 כבר היא אמרה, אני בת, אני בת. די ידענו. בגיל 3 ילד בעצם, כן, בן, כן. בא ואומר לאימא, אני בת, אני בת. כן. מה התגובה אז, שלך? אז אין לנו תגובות קשות אצלנו במשפחה. הדבר היחידי שמפחדים ממנו זה בעיות בריאות, שום דבר אחר לא. מה שכן, גידלנו את בן קודם, ובן, למרות שהוא לא היה בת בשום אופן. הוא היה כבר בן 10 בערך? משהו כזה, כן. אבל כשהוא היה קטן, אז הוא כן אהב לשחק עם בובות, והרבה ברביות, הרבה זה. את אומרת, הייתה כבר איזושהי הכנה ממנו, אבל גם הוא עדיין לא יצא מאיזשהו ארון. בשום אופן לא, זאת אומרת, הוא היה בן, הוא גם שיחק כדורגל, והוא גם, זאת אומרת, לא היה לנו את הקטע של אוי ואי, זה לא מתאים לג'נדר, לא, זה לא מתאים, אף פעם לא היה לנו את זה. את יודעת, okay. יש הרבה הורים שיש להם את זה, כן. מתוך, אפילו, בוא נשים שנייה את הפוביה בצד, מתוך כן. מגננה על הילדים. הרי כל הורי חושש כן. שחס וחלילה הבן נכון. שלו יהיה הומו, הבת שלי תהיה לסבית או whatever מתוך הקהילה. נכון. מתוך חשש, אני שנייה שם בצד את הפוביה נכון. ואת השנאה, אני שם בצד את כל הסטיגמות, יש באמת חשש טבעי של הורים
מה עם הילד? אז זה הפחד. הפחד בגלל הפוביות ובגלל שלילד יהיו חיים יותר קשים. מצד שני, ככל שהילד גדל, הילדה גדלה, אתה מבין שזה הם, זה לא עניין של בחירה. זה הם, והתפקיד שלך כהורה זה לעזור לו להתגונן, לעזור לו ללמוד לחיות עם זה ולהתחזק. ושזה פחות משנה מה אנשים חושבים. את יודעת, ההורים שלי הורים מדהימים, הם צופים בכל הפרקים, המעריצים האדוקים. היה להם קשה. היה להם קשה שהבן שלהם אולי עדין מדי, וניסו לחזק לאורך הילדות דווקא את הצדדים הגברים שלי, לא שהם ידעו, כי אני לא ידעתי. אני חושבת שאת העוצמות כל הורה מנסה לחזק, גם אנחנו ניסינו לחזק, אבל לא ניסינו לשנות. ניסינו לחזק. את ישר קיבלת את הדברים האלה כעובדות, או שאמרת לעצמך? כן, לא היה שלב שחתבתי. אולי זה רק בלבול. לא היה ש... עם בן לא ידענו, אוקיי? אבל עם הגר ידענו, וזה לא, באינסטינקט לא חשבתי שזה משהו שאפשר לשנות, אלא רק לחזק ולעזור. ולקחנו לפסיכולוגים כי היו לו הרבה חרדות. לבן. לאגר. לאגר. אוקיי. לפני כל השינוי. לפני כל הידיעה שבעצם הוא, למרות שהיא אמרה אני בת, עדיין אתה לוקח לפסיכולוגים, כי היו לה הרבה פוביות והרבה חרדות. את יודעת, הרבה הורים עכשיו שצופים בך בתור אימא, קודם כל אומרים לעצמם, טוב, לירן הביא לתוכנית מקרה קיצוני. אני באמת חושב שאת מיוחדת, אני באמת חושב שממוצע, שמרבית ההורים מסתכלים על זה קצת אחרת. חושבים קודם כל על האינסטינקט של איך אפשר לתקן את הילד שלי, או במערכות כפולות לעזור לו, או לעזור לקחת אותו, את יודעת, להחזיר אותו כביכול לדרך שהם חושבים שמתאימה לו או לה. מה אפשר לומר למרבית ההורים שצופים בך עכשיו ואומרים, אצלי זה לא יקרה, או אני לא אתן לזה יד, או אני חושב שאסור לעודד התנהגות כזו ואפשר להחזיר את הילד שלי למסלול הישר. מה אפשר לומר להם? בוא אני אגיד לך משהו. א', זה לא עניין של בחירה. יש לי מספיק וגידלתי מספיק ילדים לדעת שזה לא עניין של בחירה. זה מה שאתה מבפנים וככה נולדת. זה דבר ראשון. הבחירה של הורה שרוצה, לדעתי כל הורה, רוצה שהילד שלו יהיה תמיד מאושר ותמיד שלם עם עצמו. זה המטרה של רוב, של, אני חושבת כל ההורים, כל לא? הורה. כל הורה רוצה את הכי טוב וגם שיהיה מוגן. נכון. אז באמת יש פחד של, שיהיה מוגן, כי אין מה לעשות, העולם הזה לא מושלם. וכן, יעשו צחוק. וכן יקשו עליו או עליה. המטרה שלנו זה לחזק אותם, שזה כמו כל הורה, כמו כל הורה. הרי לא רק לטרנסג'נדרים ולהומואים וללסביות, לא רק עליהם מקשים בעולם הזה, אוקיי? כמו כל דבר שהוא קצת שונה, צריך, הילד צריך ללמוד להתחזק ולהתמודד. ועם כל התמיכה אצלנו להגר, כל פעם שהרגשנו, למרות שהייתה בבתי ספר נפלאים בהרצליה, הרגשנו לפעמים שהנה קצת יותר מדי יורדים עליה, קצת יותר, אז היו תקופות שהאחים הגדולים היו באים, יושבים על הברזלים בהפסקות, הם גם נראו טוב, אז זה קצת עזר לתקופות. זאת אומרת, המשפחה כשמיוחדת. כן, תמיד תמכה ותמיד גיבוי של עוד 9 אנשים מאחוריה תמיד היה. אני אגע בעוד נקודה אחת, כי דיברנו כבר על האחים. הורה שחושש שאם יש לו ילד אחד שיוצא מאיזשהו ארון, זה יכול להשפיע על ילד אחר שלו. או יכול לבלבל את שאר הילדים שלו, מה אפשר לומר להם? איך את התמודדת עם זה? לא. עם שאר הילדים? איך הם קיבלו את הגר? הילדים שלי מאוד פתוחים, הם בכל זאת גדלו בבית פתוח. הם שאלו שאלות?
לא, שאתה גדל עם אנשים ביום יום, אתה יודע, לא צריך כל כך להגיד. הם היו תמיד קרובים, והם קרובים עד היום, ואתה רואה מה קורה סביבך. משהו שיכול לבלבל ילדים אחרים, מישהו היה יכול לבלבל אותך ולהגיד לך שאולי אתה בעצם בת? אני לא חושבת. לא, למרות שגדלתי עם שתי אחיות. ועדיין אתה יודע שאתה בן. כן. אז זה אותו דבר, זה אין פה לבלבל, כמו שאותי לא היו יכולים להגיד לי שאני זכר, זה לא משהו שאני מרגישה. זה בעיקר פחד, חשש מהסביבה, אולי מהמשפחה, אם זה משפחה שפחות מדברת על זה. אפילו אצלנו, בן יצא מהארון רק אחרי הצבא. ושאלו אותו, למה אתה לא אומר להורים שלך, הם הכי מקבלים והכי פתוחים. ולא הייתה לו תשובה מספקת, אולי הוא חשב שמספיק לנו עם הגר. כן. אבל לא, הוא בסוף כתב לנו וואטסאפ, היינו בשופי, ואני מראה לשלום את הוואטסאפ, בבקשה, מה שחשבתי. כן, כן. אבל אין לי שוב... כן, אני מבינה הורים שחשבו בעבר, יותר קשה להקים משפחה, יותר קשה אולי תפקידים מסוימים. וזה נכון. היום פחות. תראי. היום פחות. יש קשיים, אנחנו לא נתעלם מהם, הממשלה צריכה לעשות יותר. כן. גם בארץ, גם בעולם, אבל. נכון. כשההורים איתנו, והמשפחה איתנו. נכון. מהנקודה האישית שלי, ההורים שלי צעדו איתי מתחת לחופה עם בעלי שנמצא פה מאחורי הקלעים. אחרי 15 שנה של תהליכים, אתה בלתי מנוצח. נכון. כשהמשפחה איתך, כשהחברים איתך, נכון. שום דבר לא יכול להביס אותך. נכון. לסיכום, מה נגיד ומה נאמר לאותם הורים, בתור אימא לאימא? אימא לאימא, זה לב של אימא ללב של אימא. אני באמת, קשה לי לראות דרך אחרת. אני לא מבינה דרך אחרת, לא מבינה דרך שאימא לא תקבל כל דבר שהילד שלה, חוץ מרוצח סדרתי. נשים בצד את כל העבירות הפליליות. כן. וצריך להבין את זה. זאת השאיפה. השאיפה, אני מאמינה של כל אימא, זה שהילד יהיה מאושר. ולהאמין שעם העזרה והתמיכה שלהם, הוא יהיה תמיד מאושר, תמיד יותר מאושר משבלי התמיכה שלהם. נכון, נכון. לעזור, וכן, הרבה הומור בחיים. אני זה עוזר בכל מצב. לוקח את זה איתי לדרך, כן. ואני חייב להגיד לך שאת השראה. זהו, בכל מצב, לא קשור רק לקהילה, אני חושב נכון, ש... נכון, הומור, נכון. הומור... גם ילדים אחרים שלי שהם לא בקהילה, יש מדי פעם קשיים. וגם אנחנו תמיד שם ותמיד תומכים ותמיד... מדהים. תמיד איתם. מדהים, מדהים, מדהים. אז תודה רבה. וגאים. תודה רבה. גאים מאוד. גאה להיות גאה. מאוד גאים. אנחנו, אני חייב לומר לצופים שאתם מוזמנים, אימהות, אבות, ילדים, לרשום תגובות, לשאול את עטליה שאלות, אני מחייב אותך לענות על הכל. עטליה תעקוב אחריכם גם בפייסבוק, באינסטגרם, ביוטיוב. לא ספק. ותעקבו אחרי התוכנית להמשך הפרקים הבאים, גם את. אני ממש מעריך את הזמן שהקדשת לדבר הזה. אני חושבת שזאת מטרה נעלה, באמת. תודה רבה, תודה. תודה לך. אנחנו נתראה. ביי ביי.